שלום לכולם, ברוכים הבאים לוובינר של חברת שווה, לסקירת התוצאות וההתפתחויות העסקיות בשנה החולפת. איתי נמצאים מנכ"ל החברה איתן לבטוב וסמנכ"ל הכספים עופר עדן. לפני שנתחיל אזכיר שהוובינר אינו מהווה תחליף למעבר לדוחות הכספיים המפורסמים במאיה ובאתר החברה. אציין שקיבלנו כבר לא מעט שאלות, אנחנו נענה עליהן במרוכז. שאלות שלא נספיק להגיע אליהן יקבלו מענה פרטני. עדן, בבקשה. בוקר טוב לכולם. אני רוצה להתחיל דווקא בנימה אישית. בשנה רגילה, בשנה נורמלית, האירוע הזה היה חגיגה גדולה, לאחר שנת שיא של החברה עם צמיחה בכל הפרמטרים. אבל אנחנו לא בשנה רגילה, אנחנו לא בתקופה רגילה, ואי אפשר לחגוג כאשר 59 מאיתנו נמקים במחשכי החמאס המפלצתי. בעוד מספר ימים נחגוג את חג החירות, ואני רוצה לאחל בכל ליבי בשמי ובשם חברת שווה שכולם יחזרו ובמהרה. נתחיל. החזון של החברה, כמו שכבר הצגנו אותו, ונגזר מהערכים שעליהם אנחנו מתבססים, מדבר על המחויבות שלנו כחברה מרכזית ומובילה בשוק הטרנזקציות והמידע הפיננסי בישראל, לאפשר הזדמנות וגישה שווה לקדמה, לטכנולוגיה ולצמיחה, לכל מי שעובד איתנו והוא שותף שלנו. אנחנו פועלים לקידום פתרונות תשתית מבוססי טכנולוגיה, שיאפשרו צמיחה והתייעלות לכלל הגופים במשק, בהתאם לצרכי השוק המשתנים, ומחויבים לסטנדרטים הגבוהים ביותר. זה החזון שלנו, אלה הערכים שלנו, וככה אנחנו עובדים. מתוך החזון הזה, גזרנו את האסטרטגיה שכבר הצגנו אותה, ונתאר אותה במצגת הזו ואת ההתפתחות שלה. אסטרטגיה שלמעשה שתי זרועות מרכזיות שמנהלות אותה. האחת, ניהול ופיתוח של שירותי הליבה שלנו, תוך כדי האחריות העצומה שיש לנו על שמירה על יציבות ויעילות את תשתיות התשלומים הלאומיות שאנחנו מנהלים, ובמקביל לייצר צמיחה עסקית דרך מנועי צמיחה חדשים, תוך כדי מיקוד בהרחבה וגיוון המקורות של ההכנסה שלנו ושל הלקוחות שלנו על בסיס טכנולוגיות מתקדמות. אנחנו ממשיכים ביישום האסטרטגיה שהופכת אותנו מחברה תפעולית לחברה עסקית מוצרית ממוקדת לקוח. האסטרטגיה הזו תהווה מנוף מרכזי להגברת הנאמנות ושביעות הרצון, תוך חיזוק והרחבת הקשרים עם הלקוחות והשותפים הקיימים שלנו, אבל גם חדשים, תוך כדי יצירה של יתרון תחרותי משמעותי בשוק. אז אני מזכיר, אנחנו בשנת 22 עמלנו על גיבוש של תוכנית אסטרטגית תלת שנתית לשנים 23-25, תוכנית שבגדול דיברה על אפיון ותכנון והקמה של התשתיות החדשות בשנת 23, התשתיות שתומכות את מנועי הצמיחה, הפיתוח של המוצרים והשירותים החדשניים והחדשים שמהווים את מוצרי הצמיחה ב-24, ועליהם עמלנו רבות השנה, שנת 24, ואני שמח גם לתאר, ואני אתאר את זה בהרחבה במהלך המצגת, על באמת הפיתוח והעלייה של המוצרים והמנועים האלה לאוויר, תוך כדי חתימת הסכמים עם לקוחות ראשונים. ושנת 25 היא שנה של הרחבת המחירות ושיתופי הפעולה, על בסיס כלל המוצרים שאנחנו מנגישים לשוק, תוך כדי סיום פרויקט מאוד רחב של מודרניזציה, שבו אנחנו מחליפים מערכות ליבה מאוד מאוד ותיקות, במערכות חדשות שמאפשרות גמישות והתפתחות מואצת לחברה. האסטרטגיה בנויה ומבוססת על 3 עוצמות מרכזיות. העוצמה הראשונית והחשובה שלנו זה החוסן הפיננסי המאוד חזק שלנו, שכמו שאתם רואים מראה גידול עקבי גם בהכנסות וגם ברווחיות, על אף אתגרי התקופה.
אפשר לראות, כמו שאנחנו מציגים בשקף, שהצמיחה שלנו בהכנסות היא בערך גדולה ב-50% מהעלייה העקבית בכמות התנועות המשקית. זאת אומרת שאנחנו צומחים הרבה יותר בהכנסות מאשר העלייה של השימושים, וזה עקבי לאורך 5 השנים האחרונות. זה כמובן נתמך באיבידה מאוד חזקה, שאחר כך עופר יתאר בפירוט יותר גדול. החברה איננה ממונפת בכלל, וההון העצמי שלנו כבר חצה את 250 מיליארד השקלים, מה שמאפשר לנו לבצע השקעות ולהתפתח למקומות נוספים. הנושא השני והמאוד חשוב זה החוסן הארגוני שלנו. היכולת שלנו לנהל את התהליכים הליבתיים ביותר עם כלל השותפים שלנו. יש לנו שירות איכותי מוכח. החברה קיימת כבר כמעט 50 שנה, זה 50 שנה של מצוינות, של שירות איכותי, של מותג מאוד חזק, של מומחיות עמוקה בעולמות הפיננסיים והובלת השוק. אנחנו עובדים עם אוסף רחב מאוד של שותפים ומפיצים שמחברים אותנו למאות אלפי בתי עסק, תוך כדי שאנחנו מתאימים את השירותים לצרכים המשתנים של השוק. ואנחנו מנהלים 2 מערכות תשלומים קריטיות, מערכת כרטיסי החיוב ומערכת ה-ATM, ואנחנו מוכרזים כתשתית מדינה קריטית, מה שמאפשר לנו חוסן מאוד חזק. העוצמה השלישית זו עוצמה שאנחנו עמלים עליה ומפתחים אותה כל הזמן, זו העוצמה הטכנולוגית. בסוף היום שווה היא חברה טכנולוגית שמנגישה שירותים ומוצרים טכנולוגיים לשווקים מונחים ומתפתחים. אנחנו השקענו ב3 ראשי חץ בעולמות הטכנולוגיים. אחד, ביצירה של ארכיטקטורה מתקדמת מבוססת ענן ו-APIs, גמישים ויעילים שמאפשרים חיבור כמה שיותר קל ונוח ובטוח לכמות הולכת וגדלה של משתתפים שהם בסוף הלקוחות שלנו, שמנגישים את היכולות והשירותים שלנו לכלל השוק ואנחנו משרתים אותם. הנושא השני זה השקעה במודרניזציה טכנולוגית. אנחנו עוברים והשנה מסיימים מעבר למערכות מתקדמות וחדשניות. תוך כדי זה אנחנו מכניסים לתוך השירותים שלנו פתרונות שמבוססים גם AI וגם Machine Learning, שמשפרים ומייעלים את הפעילות העסקית שלנו, תוך כדי זה שאנחנו שומרים על זמינות מרבית כמערכת מרכזית בשוק הישראלי. ולא פחות חשוב, הנושא של הבטחת מידע והמשכיות עסקית. אנחנו כל הזמן משקיעים ומפתחים ומשלבים פתרונות של הבטחת מידע מתקדמים להגברת היציבות והשרידות שלנו ברמה הגבוהה ביותר. כשאנחנו מסתכלים על הצמיחה בפעילות שלנו, אנחנו מסתכלים על 2 גורמים מרכזיים שמניעים את הצמיחה בפעילות מעבר לגידול בצריכה הכללית. הדבר הראשון זה באמת התפתחות מואצת, טכנולוגית ואימוץ צרכני של טכנולוגיות חדשות שבאות גם מחו"ל אבל גם מתפתחות בישראל. בראש ובראשונה הנושא של אימוץ של ארנקים דיגיטליים, הכניסה של אפל וגוגל עם הארנקים שלהם מייצרת חוויית שימוש ונוחות שאין דומה לה, והשוק הישראלי מאמץ בצורה מהירה ואפילו חסרת תקדים ביחס לעולם את השימוש. אנחנו רואים גידול במקביל ברכישות באונליין ובאמצעות אפליקציות, באתרי אינטרנט וגם באפליקציות מובייל, ותוסיפו לזה את כל נושא ריבוי המועדונים והיכולות בעולם של כרטיסי אשראי, בהחלט התפתחות מואצת ואנחנו רואים אותה גם ממשיכה. בצד ההתפתחות הזו אנחנו רואים מענה רגולטיבי שבעצם מקדם ומייצר חקיקה שמאפשרת גיוון בפתרונות התשלום, ואני תכף ארחיב איך זה משרת את החברה בגידול שלה. אז לגבי ההתפתחות הטכנולוגית,
כמו שציינתי, אנחנו רואים העמקה מתמדת של חדירה של אמצעי התשלום החדשים. כל האמצעים האלה מבוססים על כרטיסי חיוב. זאת אומרת שבארנקים הדיגיטליים, גם באפל וגם בגוגל, בסופו של דבר הלקוחות מצמידים כרטיסי אשראי לתוך ארנק ובאמצעותם הם משלמים. השוק הישראלי אימץ בצורה משמעותית ביותר את הטכנולוגיה הזאת, ויש גם לאן להתפתח, תכף אני גם אפרט. הנושא של מעבר לשירותים בענן והיכולת להתפתח ולעשות סקייל בצורה מואצת, תוך כדי ההתפתחות של יכולות עיבוד הדאטה, מייצרים שוק לגמרי חדש, גם של היצע מצד הגופים שיודעים להציע מוצרי דאטה מתקדמים, אבל גם ביקוש הולך וגובר למידע בזמן אמת, לטובת קבלה של החלטות עסקיות משמעותיות, ואנחנו נמצאים שם, כמו שאני תכף אפרט. הנושא של המסחר המקוון צומח בצורה משמעותית, ומרחיב את ההזדמנויות של השותפים שלנו, גם לאפשר הצעות ערך מאוד מאוד נרחבות לבתי העסק, על בסיס הטכנולוגיות שאנחנו מנגישים להם. אנחנו לאחרונה מנגישים יותר ויותר יכולות של מועדוני צרכנות, שיכולות להיות משולבים או לעבוד בצד של כרטיסי חיוב, כרטיסי מתנה, גיפט קארדס, כרטיסי הסעדה, עולמות תוכן של מועדוני נאמנות, וכמובן הדבר הזה מגדיל את השימושיות בתשתיות שלנו. יש מגמה עולמית שגם כמובן מגיעה לישראל, הנושא של Embedded Finance, היכולת של שילוב של תשלומים, הלוואות או צורות אחרות של ביטוח וכולי, ישירות בתוך תשתיות של עסקים שאינם פיננסיים. זאת אומרת שבתי עסק יכולים לשלב בעולמות הסחר המקוון שלהם יכולות של Embedded Finance, והנושא הזה מגביר גם את השימושיות, שוב, של שירותים שאנחנו מספקים אותם, וכניסה לעולמות שהיו לפני כן מחוץ לעולם של כרטיסי חיוב. כשאני אומר כרטיסי חיוב זה אקוויוולנטי לכרטיסי אשראי, זה המושג שאנחנו משתמשים בו, אז אתם יכולים להסתכל עליו באותה צורה. התחבורה הציבורית, אנחנו רואים יותר ויותר גופים שמאפשרים להשתמש בתחבורה הציבורית באמצעות כרטיסי חיוב. אנחנו עוד לא הגענו לשימוש, כמו שאנחנו רואים בחול, במקומות כמו ארצות הברית, באנגליה, שבו אתם משלמים ישירות עם הגוגל פיי שלכם ואפל פיי, בעולמות של תחבורה ציבורית. אבל אנחנו שמה, אנחנו מקדמים את התשתיות האלה, וזה מנוע התפתחות מאוד משמעותי לחברה, כמו עולמות אחרים שהם צומחים. הרגולציה בעצם מאפשרת הנגשה הרבה יותר מהירה וגמישה של התשתיות שלנו לגופים חדשים, לגופי פינטק שרוצים להתחבר לתשתיות ולספק את השירותים שלהם באמצעות התשתיות שלנו. בעבר ההתחברות הייתה קשה מאוד, גם ברמה הרגולטורית וגם ברמה הטכנולוגית. אנחנו כמובן פעלנו לאפשר בצורה הרבה יותר קלה להתחבר אלינו, וגם הרגולטור מעודד את ההתחברות, למשל על ידי הקצאה של קודי זיהוי של בנק ישראל נותן לחברות פינטק, ככה שהם יכולים להתחבר בצורה קלה ופשוטה אלינו. נוסף לזה תיקוני חקיקה שהמטרה שלהם זה לצמצם את השימוש במזומן, ומעבירה בהגדרה את השימוש לעולם האשראי, בעולם הקמעונאי, והיכולת של גופים גם מקומיים וגם גלובליים, גם בינלאומיים, להתחבר בצורה קלה ופשוטה למערכות, כולל שחקנים כמו סולקים ומנפיקים חדשים, שבהגדרה כשהם נכנסים, הם מביאים שירותים חדשים, הם מביאים איזשהו רוח של תחרותיות שמעודד את הצמיחה,
אני יכול להגיד לכם שבצורה קבועה מתחברים אלינו שחקנים. השנה אמורים להתחבר עוד שחקנים משמעותיים. זה לא סוד ששחקן גלובלי כמו חברת רפיד מתכוונת להיכנס לשוק הישראלי במהלך שנת 25, וזה כמובן יגביר את השימושיות ואת התחרותיות בתחום. אם מסתכלים על שווה היא ברומטר מרכזי של פעילות העסקים בישראל. אנחנו רואים בזמן אמת ממש את הדופק העסקי של המשק, שמושפע גם מאירועים נקודתיים שקורים, וגם מאיזשהו מכלול שהוא גם כלכלי, גם ביטחוני, גם מדיני וגם חברתי לאורך זמן. בחרנו להציג לכם כמה פרמטרים שמשקפים את היכולת שלנו באמת לנתח ולהראות מה קורה בשוק הישראלי. פה בהשוואה בין שנת 23 ל-24, רואים את הצמיחה באמת בכל הפרמטרים. אתם יכולים לראות שהוצאות האונליין הן כבר מעל 50% מסך ההוצאות, וזה אומר שאנשים משתמשים הרבה ברשת כדי לבצע רכישות. אתם יכולים לראות את הקפיצה הדרמטית, הנחשונית של השימוש בארנקים דיגיטליים ואת האימוץ המהיר והמאוד רחב שלהם בשוק הישראלי. עברנו מ-40 מיליארד שקל הוצאות בארנקים דיגיטליים, שזה היה קצת פחות מ10%, לקפיצה של כמעט 70 מיליארד שקל בשנת 24, ואני יכול להגיד לכם שהמגמה הזאת הולכת וגדלה, וכמובן החיתוך של ענפים שונים. הבאנו פה כמה ענפים לדוגמה, כדי להראות באמת את היכולת שלנו לנתח ולתת תמונה בזמן אמת, מה קורה בעסקים השונים ובכלל בגיאוגרפיות בכל מדינת ישראל. שנת 24 באמת ראינו את ההתאוששות של המשק, שבאה לידי ביטוי גם בגידול בתשתיות וגם בהיקף הפעילות בכרטיסי אשראי. אם מנתחים כמובן את הרבעון האחרון של 23, שהיה הלם גדול, בשנת 24 התחילה ההתאוששות שנמשכה לאורך כל השנה. אנחנו רואים גידול בכל הפרמטרים, החל מהתנועות, גידול של 10%, בעסקאות גידול של 11%, בכמות המסופים שמחוברים אלינו ובפינפדים הפעילים במסופים. אני מזכיר, הפינפדים הם אלה שמאפשרים את העברת העסקאות החכמות, עסקאות ה-EMV. אנחנו רואים גידול של 4%, וכמות כרטיסי החיוב גדלו ב7%, אלה נתונים שאנחנו מביאים מחברות האשראי. אנחנו רואים שיש קיטון מאוד מאוד מרג'ינלי בכמות התנועות של בירורי היתרה והמשיכות מה-ATM השנה, וזה כמובן מתחבר למגמה שאנחנו רואים, שציינתי אותה קודם, אבל בגדול אנחנו רואים איזשהו סוג של פלטו בשימוש בתשתית ה-ATM שלנו. אני רוצה להיכנס יותר ולתאר את מה עשינו בשנת 24 עם מנועי הצמיחה ועם הפתרונות שלנו, כי שנת 24 הייתה שנה מאוד חשובה, שבה אנחנו סוף סוף הבאנו את המנועים לכדי פעילות, ואני מזכיר שהאסטרטגיה שאני תיארתי בשקפים הראשונים של פיתוח וניהול שירותי הליבה במקביל להצמיחה העסקית, בעצם מתחלקת אצלנו לארבעה אזורים מרכזיים. האזור של פיתוח וניהול שירותי הליבה, אלה השירותים שאנחנו מציעים למשתתפים שלנו, ואני אתאר אותם לאחר מכן. ומנועי הצמיחה שלנו בעצם מחולקים כרגע לשלושה מנועים מרכזיים, שמדברים על כניסה לעולמות תשלומים נוספים וחדשים, ליצירה של מרקט פלייס, למתן פתרונות טכנולוגיים וחדשניים לבתי עסק שאנחנו מנגישים באמצעות השותפים שלנו, ולהנגשה של מידע אגרגטיבי וחכם על עולם בתי העסק באמצעות דשבורדים ודוחות וכלים טכנולוגיים.
אז אני רוצה לתאר את המנועים עצמם. נדבר קודם כל על המנוע ועל קבוצת המוצרים שנקרא שווה אינסייטס. שווה אינסייטס בעצם נותנת מענה למידע שנדרש לאוסף של לקוחות בכמה צורות שונות. כרגע המוצר נמכר בשלושה תתי מוצר נפרדים, ואני אתאר אותם. הראשון נקרא שווה אינסייטס קומרס, ובעצם המערכת הזה, המוצר הזה, מאפשר הנגשה של נתונים אגרגטיביים שמתעדכנים באופן קבוע, ומאפשר לתת תמונת שוק מלאה על עולם המחר בכרטיסי אשראי. אנחנו מאפשרים חיתוכים ופילוחים שחושפים מגמות והזדמנויות עבור הלקוחות שלנו. המערכת היא מערכת דאטה חדשנית שמבוססת ענן, היא מונגשת ללקוחות באמצעות דשבורדים חכמים בשירות עצמי. היא גובשה עבור קבוצות שונות של גופים כגון מרכזי סחר, רשתות, גופים קמעונאיים וכו'. חתמנו כבר על מספר הסכמים עם לקוחות. לקוח שאפשר לדבר עליו, וגם ראיתם את הפרסום שלו, זה קבוצת עזריאלי, וכבר משתמשים במערכת ומפיקים את הערכים המוספים שהם יודעים להפיק מהמערכת. וכמובן אנחנו עכשיו מדברים עם גופים מרכזיים נוספים במשק לשימוש במערכת. זו דוגמה אחת, מסך מתוך, או שני מסכים מתוך המערכת, שמאפשרת בעצם לקחת נתונים מרכזיים ולפלח אותם לפי אוסף של פילוחים שהלקוח מגדיר, ותוך כדי זה בעצם לקבל תובנות ויכולות לגבי אירועים שקורים, הזדמנויות, מקומות יותר חזקים, יותר חלשים, בהתאם לצרכי הלקוח. אני יכול להגיד שמערכת מהסוג הזה, כמו שהיא מונגשת ללקוחות, היא ראשונית מסוגה, גם ברמת הדיוק שלה, גם במשך הזמן שהיא נותנת ממש קרוב לאונליין את המידע, ועם יכולות מאוד מאוד גמישות לניתוח. התת מוצר השני נקרא שווה אינסייטס פייננס, והמוצר הזה נועד לתת מידע לגופים שרוצים לתת שירותים לבתי עסק בכל מיני עולמות של ניהול סיכונים ותמיכה בהחלטות פיננסיות. חברות שנותנות הלוואות לבתי עסק, חברות שמנהלות סיכונים עבור בתי עסק וכו' וכו' וכו'. אנחנו מאפשרים דרך או בכפוף להסכמתו של בית העסק, לספק מידע אודות בית העסק לנותן השירות, לדוגמה נותן ההלוואה, ודרך המידע שאנחנו מספקים יכול נותן השירות לקבל מידע נכון יותר, חכם יותר, מדויק יותר לגבי בית העסק, ובכך בעצם להגדיל גם כמובן להגדיל את יכולותיו לתת שירותים, אבל גם למנוע בעיות ותקלות. הצעת הערך מותאמת גם כמערכת שמונגשת ללקוחות וגם כפתרון מובנה בתוך התהליכים של הלקוחות שלנו. אני רק אתן דוגמה לאיזשהו flow של איך המערכת עובדת. מה שאתם רואים פה דרך אגב זה מסכים חיים, נושמים ועובדים. כמובן המידע פה הוא רק דוגמה, אבל שכבר עובדים בייצור. בשלב ראשון אנחנו מייצרים הסכמה חדשה שבו בית העסק נותן את ההסכמה שלו לנותן השירות לקבל מידע על בית העסק באוסף של פרמטרים. נוצר פה איזשהו מסע לקוח שבו הלקוח חותם על ההסכמה שלו. אנחנו מנהלים את ההסכמות ואת משך ההסכמות והתקיפות שלהם עם נותן השירות, שהוא הלקוח שלנו, ומאפשרים שליפה של דוחות ומידע בהתאם לצרכים של נותן השירות. שוב, אנחנו מזהים פה באמת שירות שהוא ראשוני וחדשני בתחום שלו.
אתם יכולים להבין שאפשר להשתמש בו בעולמות כמו חיתום ובעולמות של ניהול סיכונים, ואנחנו מאפשרים ללקוחות לשלב את המידע ואת המערכת שאנחנו מנגישים בתוך התהליכים הכוללים שלהם. המוצר השלישי נקרא השוואה Reviews, ובעצם מבוסס על דוחות חד פעמיים או רב פעמיים שאנחנו מעבירים ללקוחות על בסיס קבוע, שבהם הלקוחות יכולים בהתאם לצרכים הייחודיים שלהם לקבל מידע אודות צרכים שהם מאפיינים עבורנו, גופים כגון רשויות, גופי מחקר, משרדי ממשלה, גופים קמעונאיים וכו'. וכמובן הדוחות האלה הם דוחות מאוד מרכזיים למינוף נתונים לקבלת החלטות, בעולמות מוניציפליים, בעולמות אחרים, בהתאם כמובן עוד פעם לשיקול הדעת ולצרכים של הלקוחות. שוב, זה מידע מאוד מאוד חדשני, כי הוא נותן מידע בזמן אמת לאותם גופים שביום יום לפני המידע הזה אוספים את הגופים מכל מיני מקורות של נתוני עבר וצריכים להצליב אותם וכו'. פה מקבלים נתונים כמעט בזמן אמת, נתוני מחר שאפשר לחתוך אותם באוסף של צורות. אתם יכולים לראות כמה שקפים לדוגמה, וגם את דף המוצר שלנו, שמאפשר לגופים האלה לייצר באמת החלטות מושכלות. זה מאוד מאוד מתאים לגופים מוניציפליים, לערים שרוצים לקבל החלטות מושכלות לגבי בתי העסק שעובדים ברחבי העיר וכו' וכו' וכו'. כמובן אנחנו עושים את זה בעבודה משותפת עם אותם גופים. השנה כבר ביצענו מספר תהליכים מול גופים מרכזיים, והדבר הזה רק הולך ומתרחב. אני יכול להגיד לדוגמה, אני בטוח שכולכם קראתם על ביג לילות, את הכתבה על ביג לילות, אז אם מסתכלים למטה באותיות הקטנות, היותר גדולות, אפשר לראות שחלק גדול מהכתבה שביג פרסמו אודות השימוש והמספרים שהיו לביג לילות במהלך החודש האחרון, חלק גדול מהמידע הזה מבוסס על נתוני שווה, כי הנתונים האלה מונגשים בזמן אמת ובצורה מפולחת מרכזית לטובת ניתוחים. אני עובר למנוע השני, לשוואה ארנה. שוואה ארנה הוא סוג של מדף מוצרים, מרקט פלייס, שבו אנחנו מנגישים אוסף של שירותים לבתי עסק, כדי לשפר את היכולות שלהם, לתת מענה ללקוחות שלהם בעולם התשלומים. אנחנו עושים את זה באמצעות השותפים שלנו, המפיצים שלנו. זה גופים שמנגישים את המוצרים שלנו לבתי העסק. אנחנו לא עובדים ישירות עם בית העסק. יש לנו אוסף רחב של פלטפורמה של שותפים, שדרכם אנחנו מגיעים למאות אלפי בתי עסק. והשנה אנחנו כבר גם גמרנו לפתח וכבר התחלנו למכור בצורה משמעותית כבר חלק מהשירותים, שירות ה-3DS שלנו, שירות האימות שלנו, שירות הטופ, הטאפ און פון, שירות שהולך ומתפתח ומאפשר לבתי עסק קטנים, חנויות פופ-אפים או כל מיני גופים אחרים, להפוך את מכשיר הטלפון החכם למסוף תשלום ולאפשר קבלת תשלום בזמן אמת. אנחנו בנוסף הרחבנו השנה והעלינו לייצור עוד אוסף רחב מאוד של יכולות שמאפשרות לנהל עסקאות טרום הפקדתן לסליקה, לייצר טוקניזציה לכרטיסים, הפקדה של עסקאות, הנגשה של דפי תשלום מותאמים ותמיכה בכפתורי תשלום מתקדמים, אפל פיי וגוגל, שזה עולם שהולך ומתקדם, ואני מניח שכולכם התנסיתם כבר בחוויה הזאת. זה באמת חוויה
שהולכת ומתפתחת, ואנחנו מנגישים אותה לבתי העסק. במסגרת השימוש במוצר הקמנו פורטל למפתחים שמאפשר לגופים שרוצים לשווק את המוצרים שלנו להיכנס לפורטל, להתנסות, להתחבר אלינו דרך APIs, בהחלט תהליך חדשני. אני יכול להגיד שהמוצר שכבר במהלך 24 חתמנו על מספר הסכמים עם שותפים, בהחלט הולך ומתפתח, ואנחנו רואים בו מרכיב מרכזי מאוד, גם כמוצר שמאפשר התפתחות של מתג התשלומים, אבל גם מוצר שיאפשר אחר כך לספק שירותי ערך מוסף לבתי העסק. זו דוגמה לאיזשהו דשבורד שאנחנו מספקים לשותפים שלנו, שדרכו הם יכולים לנהל את כל עולם העבודה שלהם מול הלקוחות שלהם. הנושא של אמצעי תשלום אלטרנטיבית והספקה של תשתית חכמה עבורם, שנת 24 הייתה שנה של התפתחות מאוד מאוד מרכזית בעולם הזה. אני מזכיר, התשתית מאפשרת לשחקנים שהם לא חברות האשראי או המשתתפים בתשתיות כרטיסי החיוב, להתחבר למערכת כרטיסי החיוב בהתאם להנחיות של בנק ישראל, ולהנגיש את השירותים שלהם ללקוחות שלהם. במסגרת הזאת פיתחנו את מערכת ה-Closed Loop Payment, תשתית שמאפשרת למועדוני צרכנות לאפשר מימוש של הטבות על גבי התשתית של שווה. בשנת 24 התחברה חברה נוספת לתשתית, בנוסף לחברת Finity One שכבר התחברה בשנת 23, ומפעילה את מועדוני הצרכנות שלה בצורה משמעותית על גבי התשתית שלנו. אנחנו רואים ביקוש ושיח רחב מאוד עם כל השחקנים בתחום הזה, ואנחנו מתעתדים להכניס גופים נוספים לתשתית הזו. והנושא הרביעי והמאוד חשוב זה הפיתוח והרחבה של שירותי הליבה שלנו למשתתפים שלנו. המשתתפים שלנו זה הלקוחות שלנו, כמו שאתם יכולים לראות למטה בשקף, זה חברות האשראי, זה הבנקים, אבל זה גם גופים נוספים שמפעילים את התשתיות שלנו, כמו מטריקס ואופק שהתחברו לתשתיות ולמערכת ה-ATM שלנו, וטרנזילה וקארדקום שהתחברו כסולקים למערכת כרטיסי החיוב. ואנחנו ממשיכים ומציעים ומעמיקים את השירותים בליבת מערכת התשלומים, בהתאם לצרכים ולרצונות של הלקוחות שלנו, כמערכת מתפתחת וצומחת. אני רוצה לדבר על שנת 25. שנת 25, כמו שאתם זוכרים, הייתה השנה בעצם של שנת הסיום של האסטרטגיה שנבנתה בשנת 22, וזאת היא השנה בעצם שבה אנחנו מממשים את האסטרטגיה שנבנתה, ומקדישים את עיקר השנה למחירות ולבניית שיתופי פעולה והרחבת הפריסה שלהם, לצד המשך ההשקעה בפיתוח, כי כשאנחנו מנגישים מוצרים חדשים אל השוק, יש תמיד התאמה של פרודקט מרקט, תמיד המוצר כשהוא פוגש את השוק, הוא פוגש צרכים נוספים של לקוחות, ואנחנו כל הזמן מתאימים את המוצרים ללקוחות. בשנת 25 המרכוז באמת הריכוז שלנו קודם כל הוא על פיתוח של כלים מתקדמים, ודגש על שירות מיטבי ללקוחות, לקהל הלקוחות ההולך וגדל שלנו. אנחנו מתמקדים בעולמות של סלף סרוויס, בעולמות של הנגשה של שירותים שהלקוח יכול לקבל את השירות בעצמו. זה גם מייצר התייעלות עבורנו וגם מייצר יכולת גדילה מול קהל הולך וגדל של לקוחות. שנת 25 היא שנה שבו אנחנו משלבים את תהליכי המחר של
העבודה עם השותפים והמפיצים שלנו, עם הפצה ישירה ללקוחות כמו עזריאלי וכולי, וחיזוק של ערוצי ההפצה הקיימים שלנו, דרך הנגשה של השירותים שלנו לקהל הלקוחות שלהם, שזה בתי העסק, תוך כדי פנייה לקהל חדש לגמרי, שלא היה לקוח שלנו. זה שינוי DNA של החברה, זה שינוי שאנחנו מאמצים בחום, זה שינוי שמייצר אצלנו גם שינוי של מבנה ארגוני, יצירה של חטיבה של מחירות שניגשת ללקוח, מיקוד בעולמות של מוצרים, ושיתופי פעולה הולכים ומתגברים של המחלקות השונות, של הפיתוח, של המוצר, של הפרויקטים ושל המחירות, לכדי תהליך אחוד. במסגרת הזו אנחנו מנגישים ומציעים את הצעות הערך שלנו ללקוחות. פה אתם רואים דפי מוצר ואוסף של הצעות שאנחנו מתחילים להפיץ מול הלקוחות, שהם גם, שוב, המפיצים שלנו, אבל הם גם לקוחות קצה. וההתפתחות והשינוי הזה מלווה באמת בהשקעה ובשיפור ובכניסה לחדשנות טכנולוגית. אנחנו משנים את תהליכי הפיתוח שלנו, שינינו כבר, עברנו למתודולוגיות עדכניות ומתקדמות כדי להאיץ את הפיתוח של מנועי הצמיחה. אנחנו יותר ויותר מבוססים על תשתיות ענן שהן מתקדמות, כולל הכנסה של תהליכים אוטומטיים. אנחנו משלבים, כמו שאמרתי, וזה חלק כמובן מטרנד עולמי, אבל טרנד שהוא מתבקש מאוד בשווה, פתרונות שמבוססים גם AI וגם Machine Learning. אנחנו מכניסים פתרונות AI בעולמות של הניטור ושל מרכז השליטה שלנו, מכניסים עולמות של Machine Learning בעולמות הדאטה שלנו, ככה שאנחנו יכולים לטייב את הדאטה כמה שיותר כדי לתת אותו מדויק ברמה המקסימלית ללקוחות שלנו, ולאור כך גם זכינו באות החדשנות כהוקרה באמת על קידום החדשנות בענף, וזה מבחינתנו מבסס באמת את החזון ואת האסטרטגיה שלנו להיות חברה טכנולוגית מובילה ומתקדמת במדינת ישראל, תוך כדי זה שאנחנו כל הזמן משקיעים ומשפרים ומשדרגים את תשתיות, גם הבטחת המידע וגם ההמשכיות העסקית שלנו, כי כמו שאני חוזר ואומר, אנחנו גוף שהוא גוף מרכזי במשק הישראלי, אנחנו תשתית מדינה קריטית, וכזאת אנחנו ניתן את הפתרונות המתקדמים ביותר לצמיחת השוק. אני רוצה להעביר את השרביט לעופר, שידבר קצת על תמצית הנתונים הפיננסיים. אוקיי, תודה רבה איתן. אני אנסה ככה במבט על, הפרטים נמצאים כמובן גם בדוחות הכספיים, ואחרי זה נענה גם לשאלות, אבל במבט על לתת את הנתונים הפיננסיים המרכזיים, שבעצם באים לידי ביטוי ומבטאים את מה שהיית תיאר קודם, את התהליכים ששווה עברה מ-23 ל-24 ובואכה לשנת 2025. כמו שניתן לראות קודם כל in a glance, מה שנקרא במבט אחד, אנחנו רואים שיש פה נתוני C של שווה בשנת 2024 במגוון הפרמטרים שאנחנו יכולים להציג אותם. החל בהכנסות השנה שהגיעו מעל 150 מיליון שקל, גידול של 12% מעל אשתקד. הרווח התפעולי הגיע ל-56 מיליון שקלים השנה, גידול של 32% בהשוואה לאשתקד. מה שמראה שאנחנו בקונטרול אל מול ההכנסות, גם לבוא ולראות את ההוצאות של החברה, ולדאוג גם לשורת הרווח התפעולי. התוצאות, כפי שמשתקפות למטה, 67 מיליון שקל אבידה בשנת 2024, אבידה מאוד מאוד חזקה, כמובן בניטרול או בניקוי התגמול ההוני, שהוא לא תזרימי. הון עצמי שכמו שאיתן ציין חוצה את רבע מיליארד שקלים, ובעקבות כל זאת ובדיון גם עם ההנהלה ובתמיכה ובדחיפה גם של הדירקטוריון,
אנחנו מסתכלים על המשקיעים וחילקנו, אנחנו נחלק בחודש אפריל דיבידנד של 30 מיליון שקל במסגרת התהליכים של הגדלת הדיבידנד, שגם בא לידי ביטוי במה שפרסמנו כמדיניות הדיבידנד החדשה של שווה. אם נסתכל ככה שוב על פילוח ההכנסות של החברה, אז ניתן לראות מעבר לגרף שמציג את המגמה למעלה 5 שנים של צמיחה מתמדת, עקבית, בהכנסות החברה, ואני מזכיר בשנים האלה גם עברנו את התמורות החל בקורונה והמשך ב7 באוקטובר 23, אבל החברה יוצאת, מתאוששת וממשיכה כל הזמן במגמת הגידול בהכנסות, ואנחנו רואים את זה במגוון רכיבי ההכנסה של החברה, גם בהכנסות המבוססות תשתית, גם בהכנסות מבוססות תנועה, גם בהכנסות האחרות ששם נכנסים חלק מהמגמות שאיתן תיאר אותם במנועי הצמיחה. סך הכל יש לנו פה עלייה של 78% בהכנסות לעומת אשתקד. אנחנו מבינים בין 2020 ל-2024, אנחנו רואים את המגמה ואת היכולות המאוד חזקות של שווה בצד התמורות שאיתן תיאר. זה מחזק את אותו חוסן פיננסי שדיברנו עליו, בא לידי ביטוי גם בהון העצמי שהולך ומתחזק ברמות שתיארתי גם קודם. אנחנו מדברים על לצידו רכישות והשקעות ברכוש קבוע, נכסים בלתי מוחשיים, שם בעצם נמצאים חלק מההשקעות של שווה באותם מנועי צמיחה שאיתן תיאר אותם, שווה אינסייט, שווה ארנה, וכמובן גם במודרניזציה ובחיזוקי הבטחת המידע בתשתיות הנדרשות. ולצד זאת אנחנו מסתכלים גם על בעלי המניות, זה מאוד חשוב לנו, ומציגים פה גם מגמה נמשכת של דיבידנדים משולמים כל שנה, למרות התמורות שלפעמים קורות, אני אומר, במשק הישראלי, וגם בעצימות הולכת וגדלה לאורך השנים, כמו שגם בא לידי ביטוי, ואנחנו רואים אותם כאן, עם דיבידנד של 25 מיליון השנה. אם אנחנו מסתכלים שוב על הרווח והפסד במבט למעלה, ההכנסות תיארנו אותם ורואים בהשוואה לשנה קודמת, הרווח התפעולי עם ה-56 מיליון שקל, בהשוואה לסדר גודל של 42 מיליון שקל אשתקד, מראה שלצד הגידול בהכנסות אנחנו יודעים לנטר ולשלוט ככל שאפשרי, ואנחנו עושים את זה תוך הקפדה על נושא של ההוצאות התפעוליות, הנהלה וכלליות, לרבות הוצאות השיווק והמגמות האלה. מביא אותנו לרווח התפעולי שתיארתי, ולמגמת האבידה בניכוי התגמול ההוני, שצמחה ב-26%, ושוב, כמו שאמרתי, כל הנתונים האלה משקפים תוצאות C של שווה עד היום לאורך כל השנים האחרונות, ואת העוצמה ואת היכולות. היציבות הפיננסית שאיתן דיבר עליה, הם, כמו שתיארתי, גם בהכנסות מפעילות, גם ברווח התפעולי, וגם בפרמטר האבידה שמעיד על היכולות של שווה, גם ביכולת ייצור תזרימי המזומנים העקביים והשוטפים לטובת הקדימה, לטובת 2025, והיכולות הנדרשות. לצד כל הדברים האלה, ותמיד במעקב ושאלות של משקיעים, אנחנו נותנים את הדעת ומפקחים גם על ההוצאות שנובעות לנו כתוצאה מההפרדה ממס"ב. אנחנו רואים שכבר בשנת 2024 בעצם מעל 3/4 מההוצאות של ההפרדה ממס"ב כבר משתקפות במסגרת ההוצאות השוטפות של שווה. אני מזכיר, שתי החברות חלקו פלטפורמות, תשתיות, השקעות וחלק מההוצאות באופן משותף. נכון להיום, כמו שמוצג, מעל 3/4 מההוצאות האלה כבר משוקפות בדוחות של שווה לשנת 2024, מה שאומר שעיקר ההוצאה השוטפת כבר משתקפת לצד היכולת שלנו לייצר הכנסות שיודעות לתת מענה גם להוצאות האלה. ואנחנו במעקב כמובן, וכתבנו פה גם את הערכה שלנו לשנת 2025, וגם את אותה תחזית מעודכנת שאנחנו נותנים לגבי הצפי בתום ההפרדה, שהמועד של הצפוי הוא כרגע בסביבות יוני 2029. בתמונה, הנה סנפשוט מאזנית, אפשר לראות פה שני הדגשים החשובים. אם אני אסתכל על החלק התחתון של התחייבויות והון, רואים שהחברה לא ממונפת,
יש לה הון עצמי מאוד חזק שמאפשר לה לבוא ולהתמודד בצורה מושכלת, פיננסית חכמה, אל מול אתגרי השקעה, אתגרי הוצאה, אתגרים של מנועים והיכולת לתמוך בכל הפעילות ובמנועי הצמיחה שקיימים בשווה, בצד הנכסים שמאפשרים לה גם את הנזילות, שחלקה נדרשת רגולטורית לצורך העיקרי, לצורך כרית הביטחון, אבל גם נותנת מענה ומשתקפת ברכוש הקבוע. החברה משקיעה בתשתיות שלה, הנכסים הבלתי מוחשיים משקפים את עיקר ההשקעות במנועי הצמיחה שנעשים, הן ממקורות פנים, בעיקר כוח האדם וכדומה, והן ממקורות חוץ, ומאפשרת לנו בעצם להיות נכונים קדימה לאתגרים של 2025, ולתמוך את החברה בצד הפיננסי אל מול כל האתגרים האלה. אנחנו מאיצים את הפיתוח של שוק התשלומים, מוכנים לעשייה הזאת, להיערכות הזאת, למה שנדרש, ונדע לתת את המענה בכל התנאים המשתנים, כדי לתמוך את ההחלטות ואת הצרכים של החברה. אנחנו נעבור עכשיו לשלב השאלות. אני כבר אומר מראש שלא נספיק להגיע לכל השאלות, אנחנו נענה עליהם בצורה רחבה, ודברים שישארו ללא מענה, נענה פרטנית. איתן, מה היקף החשיפה שלכם למכסים של טראמפ? טוב, כמו שאמרתי, באמת אנחנו לא בתקופה רגילה או נורמלית. כל יום משתנה פה משהו, אבל בגדול שווה היא לא יבואן ולא יצואן. אנחנו לא חשופים לנקודות האלה בצורה ישירה. אני יכול להגיד גם שאנחנו, המודל ההכנסות שלנו שמבוסס מחד על תשתית ומאידך על טרנזקציות, לא מבוסס על סכומי הכסף שעוברים בתשלומים בבתי העסק. ככה שבמובן הזה אנחנו מאוד מוגנים כנגד כל מיני תופעות של מיתון וכו'. כמובן שאם יש משהו שהוא משמעותי, כולם נפגעים, אבל אנחנו באופן יחסי כמעט ולא מושפעים. איתן, האם קצב התקדמות מנועי הצמיחה הוא בהתאם לציפיות, ומה הצפי להכנסות ממוצרים חדשים? תראו, כשמכניסים מוצרים חדשים לשוק ומנועי צמיחה, זה לא מוצרים מסוימים, זה מנוע, זה קבוצה של מוצרים, זה ממש line of business. מייצרים איזושהי תוכנית של כניסה לשוק, והכניסה של המנועים האלה מבוססת קודם כל על הפיתוח של המנועים וההתאמה שלהם לשוק. בהקשר של הפיתוח ושל קצב ההתקדמות הטכנולוגית של המוצרים, אנחנו בסך הכל שבעי רצון. אנחנו תוך כדי פיתוח המערכות המאוד מאוד משמעותיות האלה, היו אתגרים שאנחנו התגברנו עליהם, ואנחנו, כמו שתיארתי ואמרתי, אנחנו בשנת 24 השקנו את שתי המערכות לשוק והתחלנו תהליכים מול לקוחות ראשוניים. אני יכול להגיד שבסביבות שבהם אנחנו פועלים בעולמות ה-B2B, תהליכים מול לקוחות, וכמה שהלקוח גדול יותר, ככה התהליך הוא יותר ארוך ומשמעותי. תהליכים לוקחים זמן. תוך כדי התהליכים אנחנו גם מתאימים את המוצרים לשוק, ואת קצב החדירה לתוך התוכניות העסקיות שלנו. אני יכול להגיד בסיפוק שאנחנו רואים שיש ביקוש למנועי הצמיחה שהצגנו. אנחנו בדיאלוגים שוטפים עם גופים מרכזיים בשוק, וזה נותן לנו ממש אור ירוק להתקדם ולהמשיך ולחבר את המוצרים ולקדם אותם לתוך השוק. אוקיי, שאלה הבאה לעופר. בנוגע להוצאות הרבעון הרביעי, קיבלנו מספר שאלות. איך מוסבר הגידול בהוצאות ברבעון הזה בהשוואה לרבעונים קודמים, והאם הרבעון הזה משקף את ההוצאות בשנה הקרובה? אוקיי. השאלה גם באיזשהו מקום גם קצת מתחברת לשאלה הקודמת שהופנתה לאיתן, כי התמיכה במנועי הצמיחה שאופיינה ב-2024, כמובן עם העלייה שלהם לאוויר, בהתעצמות הולכת וגדלה, ראינו את זה גם ברבעון הרביעי של 2024,
הוסיפה לחלק מההוצאות שאנחנו רואים שמשתקפות ברבעון הרביעי, אך זה לא ההסבר היחידי, זה חלק מתוך המגמה שאנחנו מזהים. דיברתי והצגתי מקודם בשקף את הוצאות ההפרדה ממס"ב, אנחנו יודעים שמס"ב לאט לאט יורדת מהפלטפורמות שהיו משותפות לה ולשווה, ברבעון הרביעי לדוגמה התחילה לרדת בצורה יותר עצימה מהתשתיות, ובהתאם לכך אנחנו רואים את ההשתקפות בתוך מגמת ההוצאות, שהיא גם נכונה לרבעון הרביעי וגם נכונה להמשך באופן עקרוני. יש, כמו שאיתן ציין, יש עלייה בהוצאות הטכנולוגיה. גם בהשקעות הטכנולוגיה, הצגתי אותם במסגרת הנכסים הלא מוחשיים והנכסים בכלל, אבל גם בהוצאות הטכנולוגיה, הבטחת המידע, אלה פרמטרים שאנחנו לומדים אותם, מיישמים אותם בתוך המערכת ומשתקפים גם בהוצאות שלנו. כלומר, הטכנולוגיה, המודרניזציה, הדברים שעולים לאוויר, המנועי צמיחה וההמשכיות העסקית שחשובה לנו מאוד ונר לרגלינו, כל אלה הם גורמי הוצאה. אבל חשוב לבוא ולהגיד גם לגבי ההמשך, שאנחנו כל הזמן עם hands on ומנטרים את הדברים האלה. דואגים גם לחסוך, גם לבוא ולהתייעל בתוך מגמת ההוצאות האלה. אנחנו ממשיכים להשקיע ולחזק את מערכי הטכנולוגיה וההפרדה, אבל אנחנו בבחינה כלכלית מתמדת וייעול תהליכים. ובצורה כזאת אנחנו מאמינים שאנחנו יודעים לנהל בצורה מאוד מאוד מדוקדקת את נושא ההוצאות של החברה, ויודעים לנטר אותה גם לשנת 2025 ולהמשך, תוך, כמו שאמרתי, תמיכה מקסימלית בשינוי שהחברה עושה באוריינטציה מתפעולית לשיווקית, מחירתית, לקוחית ומוצרית, ואנחנו שמה כדי לעשות את זה גם בהוצאות השיווק, גם בהוצאות המחירה וגם בתמיכה בלקוחות. בסדר גמור. שאלה נוספת, עופר, מתי צפוי עדכון מחירים נוסף? שאלה יפה. אנחנו שווה אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה של שנים הרבה. במאי 2023 ביצענו עדכון של תעריפון החברה. העדכון הזה, שחשוב להבין אותו, עשה שני דברים עיקריים. עשה הרבה דברים, אבל שני דברים עיקריים בהתייחס לשאלה ששאלת. דבר ראשון, הוא בא ופרק את העסקאות למרכיבים שלהם ואת התשתיות, כך שידענו לתת מענה לכל אחד מהסוג השירותים המפורט בתעריפון. לדוגמה, הפרדנו עסקאות אונס ועסקאות נוט אונס, ידענו להפריד גם בטוקניזציה, גם בדיטוק, ידענו להפריד גם בתשתיות, את כל המהלכים ולתת להם מענה בתעריפון. מכיוון שאנחנו מבינים ששווה היא תשתית לאומית קריטית במדינת ישראל, שחברות כרטיסי האשראי והבנקים נשענים עליה, ולא נכון מבחינה משקית גם וגם לשווה לבוא ולשנות חדשות לבקרים את התעריפון, אז גם בעדכון התעריפון במאי 2023 הסתכלנו במבט קדימה על מה אנחנו צופים, הן לגבי ההוצאות, הן לגבי הצרכים הפיננסיים של החברה, ולכן הבאנו את הדברים ואת התשומות האלה לידי ביטוי. אבל לצד זה, וחשוב לדעת ולהבין, אנחנו בשונה ממה שהיה, כמו שאמרתי, כשלא התעדכן תעריפון במשך הרבה שנים אחורה, נמצאים hands on, עוקבים אחרי המגמה של התשומות, אחרי השינויים בין התחזיות שאנחנו שמנו לפנינו לבין המציאות שאנחנו פוגשים, דגש ועיין ערך בהיבטי הסייבר, ולאור זאת אנחנו לפי הצורך נטפל ונדאג בתעריפון או נקודתית או בדברים נוספים לפי העניין. אוקיי, שאלה לאיתן, האם קצב גידול הטרנזקציות יישמר בשנים הקרובות? לגבי הטרנזקציות, כמו שאמרתי, אנחנו רואים קודם כל כניסה לעולמות חדשים שבהם לא היינו קודם. אז כשאנחנו מדברים על קצב גידול הטרנזקציות, סך הטרנזקציות הוא בעצם מכל העולמות שבהם אנחנו פועלים. היום נכנסים כל מיני עולמות חדשים, כמו שאמרתי, תחבורה ציבורית, טעינת כלי רכב חשמליים,
ועוד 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 סוגים של שימושים שבעבר לא היו. למשל, יש היום התפתחות של מגמה מאוד ברורה של ניהול רכש קל של גופים מוסדיים באמצעות כרטיסי אשראי. מה שפעם היה מזומן, או קופה קטנה, או כל מיני העברות בתשתיות אחרות, הגופים השכילו להבין שהם יכולים לקבל שירות מאוד מאוד טוב משחקניות, מהגופים בעצם שעובדים בעולם האשראי, שמנגישים להם שירות כוללני, שבעצם נותן להם גם מענה לניהול התקציב, וגם לניהול החשבון, ופריסה של חשבונות שונים, והכל באמצעות טכנולוגיות מתקדמות של כרטיסי אשראי. אנחנו כמובן מאפשרים את הטכנולוגיה הזאת, וגם נהנים מהגעה של טרנזקציות חדשות לחלוטין לתוך המערכת, מאמצעים שבעצם היו רכיבי תשלום אחרים לחלוטין. ולכן אנחנו לא נותנים תחזיות, אנחנו מאוד מאוד שמרנים בתחום הזה, אבל אנחנו כן יכולים להגיד שאנחנו בהחלט רואים ששוק כרטיסי החיוב הוא לא רק שהוא here to stay, הוא גם הולך ומתפתח. אתם רואים את ריבוי ואת ממש הכניסה של מועדוני לקוחות נוספים מסוגים רחבים ושונים, והחוויה שמתעצמת דרך התשתיות הדיגיטליות, ככה שאנחנו בהחלט רואים שהמקום הזה הולך ומתפתח. רגע, אולי הייתי מוסיף שנייה אחת למה שאיתן תיאר. אנחנו בין היתר מסתכלים, התפרסמה אתמול, אם אני לא טועה, התחזית של בנק ישראל בהתייחס לעדכונים, לא רק על הריבית, אבל גם על נתוני, למשל, הצריכה הפרטית, שזה אחד הפקטורים שבהחלט הם דרייבר מאוד חשוב גם לנושא של הטרנזקציות. אנחנו רואים שתחזית בנק ישראל מדברת על כ6% עלייה בצריכה פרטית, אמנם במונחים כספיים, ואנחנו יודעים לבוא ולנסות לחשוב ולהבין את זה גם במונחי טרנזקציות, ובהחלט יש לזה משקל, אנחנו מכירים את הגידול אוכלוסייה, כלומר, יש פה גם לצד מה שאיתן תיאר בפרמטרים שמשפיעים עלינו בתוך מדינת ישראל, שהפרמטרים המקרו-כלכליים, שגם הם תומכים בעלייה בכמות הטרנזקציות, וגם בפריסה יותר נרחבת של התשתיות שאנחנו מבינים שתידרש, עם פתיחת הצפון, דרום, ותמורות מהסוג הזה. אז בהחלט גם כאן יש איזשהו גידול צפוי בהיבט העסקאות. אוקיי, שאלה לעופר, מה הביא לעדכון מדיניות הדיבידנד של החברה כלפי מעלה? אוקיי, זה די מתחבר שוב לדברים שאיתן תיאר אותם קודם. בראייה רגע אחורנית, החברה הונפקה בשנת 2019, לפני כן לא הייתה ציבורית, לא היה בדיבידנדים, ואז נקבעה לראשונה מדיניות הדיבידנד שדי הייתה באוריינטציות של הרגולציה שחלה אז על החברה, העין ערך בחלקה גם דרישות של הפיקוח על הבנקים ובנק ישראל, והמדיניות הייתה עד 50% מהרווח הנקי של החברה. החברה התבגרה והתפקחה מאז, חלו תמורות, גם בהובלה בשנים האחרונות של איתן, אנחנו רואים גם את השיפור ברווחיות ובאחוזי הרווחיות של החברה. הדירקטוריון גם כן ער לזה, אנחנו מאוד קשובים ומבינים את הצרכים ואת הרצון של המשקיעים. בשנתיים האחרונות כבר ראינו בעצמנו שאנחנו יוצאים מגדרנו ומחלקים גם מעבר, בהחלטות כאלה ואחרות של הדירקטוריון, גם מעבר לאותם 50%, ואני חושב שהגיעה השעה אחרי התקופה הזאת, והדירקטוריון אכן ראה את זה עין בעין באותה צורה, לבוא ולעדכן את מדיניות הדיבידנד ולהגדיל אותה מתוך הסתכלות קדימה. הרצון של שווה לתת מענה למשקיעים, לתת להם את הדיבידנד שאנחנו יכולים לתת להם, תוך כדי ביצוע השקעות והתפתחויות של החברה קדימה. שאלה אחרונה, איתן, אני מדגיש שוב, שאלות שלא קיבלו מענה, אנחנו נוכל לדבר פרטנית בהמשך. לגבי שווה אינסייט, האם תוכל להתייחס ליעדי החברה לשנים הקרובות, והאם צפויה עוד השקעה במנועי הצמיחה? אז כמו שגם עופר אמר, אנחנו קודם כל מייצרים השקעה מתמשכת במנועי הצמיחה, כי מנועי הצמיחה, כל הזמן אנחנו מוסיפים להם יכולות ומתאימים אותם בצורה
כמה שיותר מושלמת לשוק, וההתאמה הזאת דורשת השקעה. אנחנו מייעדים לכל העולם שאנחנו קוראים לו אחר, עולם של הכנסות משירותים שהם שירותים אחרים, משמעות גדולה בתוך שווה, וזה אומר שהוא ייקח אחוזים נכבדים מההכנסות של החברה בצורה הולכת ומתפתחת. אנחנו רואים את זה קורה, עופר הצגנו לכם את הגרפים של ההתפתחות של קווי המוצרים שלנו, ובהחלט אנחנו רואים שהמקום של שווה אינסייטס הוא גם בגידול בהכנסות, אבל גם בכניסה ללקוחות חדשים, שאנחנו נוכל מהם להביא עוד שירותי ערך מוסף ועוד התקשרויות והתחברויות עתידיות, שכרגע אולי אנחנו לא מזהים, אבל עצם ההתחברות אליהם פותחת לנו יכולות חדשות בדיאלוג מולם. אוקיי, בסדר גמור. איתן, דברי סיכום? כן, אני קודם כל פתחתי ואני חוזר באמת באמירה שיהיו לנו בשורות טובות לקראת חג החירות המגיע אלינו. אני רוצה להגיד שבאמת אנחנו סיכמנו שנה מאוד מאוד מוצלחת מבחינת שווה, אבל אני אגיד ככה, בכלל כל ההסתכלות שלנו היא הסתכלות שאומרת שזה בינוני, זה יותר טוב ממה שהיה וזה פחות טוב ממה שיהיה. אנחנו מסתכלים קדימה מאוד מאוד חזק. החברה היא חברה שמסתכלת לטווח ארוך, כמו שראיתם יש לה חוסן בכל ההיבטים שלה, יכולה להשקיע ולהתפתח, ואנחנו מרגישים שעוד לא דגדגנו אפילו את היכולות שלנו בעולמות שבהם אנחנו מתעסקים, העולמות של הטרנזקציות הפיננסיות והמידע, ואני אומר לכולם, תסתכלו על הדברים בצורה של סקייל רחב, של לוחות זמנים רחבים, תראו את ההתפתחות של החברה, של מה שעשינו משנת 21 עד עכשיו, ואנחנו מתכוונים, כמו בשייטת, להמשיך ולהאיץ. אז תודה רבה לכולם, שיהיו בשורות טובות.